42, 39 אשדוד, זאת הייתה כאמור התוצאה מסוף המחצית הקודמת, אשדוד עם חילוף אחד במחצית הזאת, פרסלי עולה, דווקא טל סער שנתנה מחצית ראשונה נהדרת, מתחילה גם עכשיו על הספסל, הייטאוור אל טיה וטיה, לא מאמינה בעצמה איך היא לא מייצרת את הנקודות. אגב, טל סער עולה מהספסל הזאת, החלטה בעיניי טקטית, כאילו זה כוח מאוד מאוד גדול שיש לאשדוד, שאפשר לעשות חילוף, להכניס שחקנית כל כך הרבה ביטחון ויכולת לעשות שינוי, בעיקר בהתקפה. אז תעת, אבל אין ספק לעלות עם פרסלי, זה תעת, לעלות עם אשדוד קשוחה והגנתית. כן, השריקה הגיעה קצת מאוחר, אבל אני חושבת שהיא שריקה נכונה. פרסלי עושה את העבירה שם על ג'ונס, לא בון שנבעלה בהתחלה שהיא מקבלת את השלישית. עכשיו פרסלי עם שלוש עבירות, שזה לא נורא מפתיע. עוד זריקה אחת לג'ונס, בסך הכל ארבע נקודות במחצית הראשונה, גם הכדור הזה בחוץ, וואו, כמו שאמרנו, שונה מאוד ממשחק הבכורה שלה שראינו אך לפני שבועיים. אנחנו מחכים לנקודות ראשונות ברבע הזה, וכמו בתחילת המשחק, קבלו את הידית של ויביאנס. ויביאנס, אני לא חושבת... תקנו אותי, אז אני מתנצלת על השיבוש של שם המשפחה של הקודם. אני לא חושבת שהזריקות שלה, אני לא חושבת שהן נוגעות בכלל בטבעת. היום הזריקות שלה, היא מרגישה כל כך טוב. ויביאנס עם 15 נקודות כאן, והשריקה בסוף היא נגד מונרו. שהאמת, גם ויביאנס עשתה עליה את העבירה, לא יודעת מי התחילה. אולי נראה עכשיו בהילוך החוזר, השופטים אומרים מי. מונרו מסתכלת שם הצידה ואומרת, חשבתי שזה לא הארץ הזאת שנוהגים בהפוך, נכון? אבל בסדר. שש הפרש אשדוד. הייטאוור. פרסלי עכשיו מול קאש. מחפשים שם את ויביאנס. וואו, וואו, תקשיבי. ג'ונס שם רצה מצד לצד והכל, וויאנס בקושי צריכה לתפוס את הכדור ביד לפני שהיא מידעה את השלושה הזו. שמי, היא קלעית, היא קלעית, והיא מרגישה טוב היום. זה התחיל מהדקה הראשונה של המשחק, ואשדוד מזיזה אותה מפינה לפינה. היא מקבלת את הכדור, היא מעיפה אותה, והיא היום לשמחת אשדוד גם קולעת. כן, 9 הפרס זה כבר שקול, תראית, ליתרון השיא של רמת שרון, רק שהיתרון של רמת שרון היה 12-3. היא שם בהתחלה. רמת שרון חייבת למצוא עוד מישהי חוץ מווקר שתיכנס למשחק, איזה יופי. כן, ויש כל כך הרבה לחץ על ויביאנס בגלל שהיא כל כך מסוכנת ואין עזרה בהגנה, ואשדוד משחקת חכם, הכדור בחצי פינה, רמת השרון עושה סוג של דיני, אז סווינג מהר לאמצע, היי-לו של אלכס ל... הנה זאת שלושה ראשונה של ויביאנס, תכף נראה גם את השלושה, אופ, שלושה שנייה. ואתה, אשדוד רצה, זאת אומרת רמת שרון מנסה, אבל ויביאנס היום כל כך טובה, והנה ההיי-לו של אלכס כהן, ופשוט רמת השרון, סליחה, אשדוד מסדרת מהלכים בצורה פנטסטית, ותראי איזה רבע, 8-0 ברבע הזה, עוד לא שתי דקות, ומהמחצית יצאה רק קבוצה אחת, וזאת אשדוד. שעלתה על המגרש מאוד מאוד אינטנסיבית, גם בהגנה וגם בהתקפה, ורמת השרון חייבת להתעורר, כי מפה לשם 11 הפרש. וכל האנרגיות הטובות, השפת גוף החיובית שהייתה לרמת שרון בתחילת המשחק, זה נראה עכשיו כמו איזה סיפור שהיה, רמת שרון חייבת לחזור לעצמה לאט לאט. כמו שאמרתי במחצית, לדעתי זה בעיקר מנטלי. כשאת משחקת נגד קבוצה מאוד מאוד אגרסיבית, קודם כל מנטלית את צריכה לבוא, להיות מוכנה לחטוף ולהשוות את האינטנסיביות, אחרי זה דברים טובים יקרו. כן, רמת שרון תנסה אולי לעשות עכשיו משהו, וזה לא משהו. שוב, אם רמת השרון רוצה באמת השנה, אחרי הרבה שנים שחיכינו שהיא תחזור, לחזור לצמרת הגבוהה, להגיע לא רק לבית העליון, אלא גם בפיינל פור, היא צריכה להבין שזה זה, זה, זה לא רק בכדורסל, זה הרבה בקשיחות, זה הרבה באופי. אלה הקבוצות, אלה המשחקים, אלה הקבוצות שהיא תתקל מולם. ויש לה הזדמנות עכשיו, יש לה 17 וחצי דקות כדי להוכיח לנו שלא רק שהכל הולך כמו ה-10 מ-10 בתחילת המשחק,
אלא גם כשדברים לא הולכים, לגמרי. יש לה את מה שצריך כדי להיות קבוצה צמרת השנה. כן, לגמרי, מבחן בגרות לגמרי על פניו, יש לרמת שרון את כל היכולות ואת כל הסיבות להיות שם, אבל אתה יודע, בדרך להגיע לפיינל פור היא צריכה לעבור דרך אשדוד. וכמו אשדוד, גם חיפה מאוד אגרסיבית וגם ראשון מאוד אגרסיבית. אז אשדוד, אז רמת השרון ככה באמת צריכה להוכיח קודם כל לעצמה שהיא יכולה להתמודד עם האגרסיביות של הקבוצות האלה. אשדוד כועסת עכשיו על השריקה הזאת וכולם שם בחצי תיאטרון, חצי זה, וצריכות להיזהר לא לקבוד איזה טכנית. ראיתי דווקא את קלסי בון עכשיו בתפקיד המרגיעה, הולכת שם לאלקס, אומרת לה לא, לא, אתה לא תקבל שם את העבירה. אשדוד כרגע גם עם אלכס כהן וגם איתי עם פרסלי עם שלוש עבירות כל אחת. רמת שרון אין אף שחקנית עם יותר משתיים. רמת שרון עם נקודה ראשונה במחצית הזו מקו העונשין, והנה גם השנייה. תראי מי מרכז את המשחק של אשדוד עכשיו. ויבי יאנס. הייטאוור, בון, איזה יופי. היה שם עבירה לדעתי שלא נשרקה, לא יודעת, אולי נראה אילו חוזר. קרש, אל שוסטר, אולי עכשיו תגיע השלשה, לא מדויק. מת שרון התחילה את המשחק עם 2-2-3, מאז 0-5. שוב, לא זרקות הרבה מעבר לקשת. איזה יופי של כדור. משהו. קלסי, בוא, לא ראיתם, היא יצא כבר מהפרם, אבל עושה ככה תנועה יפה של היד של זה נכנס פנימה. כן, ורמת השרון עומדת באזורית, ליטרלי עומדת באזורית, אוקיי? לא יכול להיות, גם לפני זה אגב, בון הייתה לבד לגמרי מתחת לסל, וגם עכשיו אלכס כהן, אם את שומרת אזורית, את צריכה לשמור קודם כל על הצבע שלה. אבל זאת עבירה רביעית אולי לאלכס כהן. כן, וזה כבר מתחיל להיות משמעותי, והאמת, המשחק גם, מה שנקרא, קיבל עוד שדרוג ברמת האגרסיביות שלו. הייטאוור קיבלה את זה. לא, הייטאוור מקבלת בסוף את השריקה. היא בכלל לא הייתה שם. תופסת הראש, אבל בוא נגיד, כן, בוא נגיד שיש טעויות שאשדוד אולי הייתה מעדיפה. שנייה של הייטאוור, לעומת רביעית של אלכס. לא, לא, ברור, פשוט אליסון הייטאוור לא הייתה בכלל בקרבת כדור, אז את יודעת. לא מדייקת בזריקה השנייה שלה, בינתיים כל שלוש הנקודות היחידות של רמת שרון במחצית הזו עם הידיים של מונרו מקו העונשין. רמת שרון לא סתם באזורית, היא באזורית 3-2, משהו שלא ראיתי הרבה, זה מין סוג של מאצ'אפ זון כזה. כן, סוג של 1-3-1 שהגרדית למטה יוצאים עם הגרדית, אבל שוב זה לא משנה, 1-3-1, 2-3, 3-2, whatever, את יודעת, רמת שרון חוטפת סל כל התקפה. וכשאת מובילה 12 הפרש וחוטפת צהל כל התקפה, אז אתה, זה די חשבון פשוט שזה לא מי יודע מה. רוקר מראה עכשיו יפה שהיא יכולה לעשות באמת את הפיק אנד רול, ואם אמרת שמונרו היא עושה כזה פיק אנד פופ, אז דווקא ג'ונס הולכת פנימה. כן. עכשיו זה משתלם להם. הייטאוור עוברת שם את ווקר על הבייסליין בקלות. פרסלי קצת מסתבכת, ווקר לוקחת ראשונה את הכדור, יש לה כבר את ג'ונס שרצה איתה ביחד, מאחורי הגב, אלה אסיס. אולי מהלך כזה שיחזיר את רמת שרון קצת למשחק עכשיו עם הארבע נקודות הרצופות של ג'ונס. כן, ורמת שרון הרבה יותר קשה לה בסט אופנס, לכן עדיף שהיא תנסה כמה שיותר לשחק מעבר ולייצר סלים קלים ביכולת אישית. והנה, ברגע שרמת שרון באמת מצליחה לייצר עצירות, אז יש לה גם הזדמנות לקלוע. עוד מעט טל סער תחזור באשדוד, אולי קצת מאוחר מדי, בטח יחסית לרבע הראשון, למחצית הראשונה הטובה שלה. בינתיים בואו נראה מה רמת שרון עושה בהתקפה הזו, מנסים לעשות שוק של אופן על ווקר, אבל זהו, יש אזורית, אין כל כך אופן באזורית, אז מונרו מקבלת, תקשיבי, מונרו גבוהה גבוהה, אבל כשיש לה מבט טוב לסל, חצי, שלושת רבעי מרחק, יש לה ידית לא רעה בכלל. כן, היא הרבה יותר אוהבת אגב את החצי מרחק פנים לסל מאשר, אגב, היא ההפך הגמור מבון, אוקיי? בון שחקנית הרבה יותר אגרסיבית, מסיבית, שמחפשת את הפוסטה, פרוצת המגע, הולכת פנימה, מאוד טכנית. מונרו הרבה יותר, את יודעת, פינס כזאת, פנים לסל, חצי מרחק. בסך הכל, את יודעת, מונרו נראית טוב. הבריאה נראית טוב, את יודעת, שקרלטון תחזור, צרות של רמת שרון, מה בסוף יהיה הסגל המלא, אבל מונרו נראית הרבה יותר טוב מג'ונס כרגע.
הייטאוור, יפה, חשוב מאוד לאשדוד. אתם מקבלים מהייטאוור כל כך הרבה, אני מסתכל, יש לה כבר 5 אסיסטים, וזה ניהול משחק, וזה חוכמה, וזה חטיפות, אבל אשדוד צריכה גם את הנקודות. לא צריכה ממנה 15 נקודות, היא צריכה ממנה את ה-12, 10 נקודות הסולידיות במשחק. אלה שתיים חשובות שיוצרות איזה ריצון קטנה שהייתה של רמת השרון בדקות האחרונות. ווקר עולה ל3, לא מדויק. וג'ונס כבר עשתה תנועה לכיוון ריבאונד ההתקפה, אז אחרת הכדור היה נופל לה בדיוק איפה שהיא הייתה קודם. ארבע דקות בדיוק עכשיו, לסיום הרבע השלישי של המשחק. סער, חיפשה כדור שם לוויביאנס, שמסמנת לה למעלה, לא בין הידיים של כולן. רמת שרון רוצה חילוף, בוא נראה עוד מעט מי נכנסת, וטורי חוזרת במקום, יש כרגע 6 שחקניות על המגרש, במקום מונרו. מקבלת קצת מנוחה, שנים את ההרכב, אולי בגלל שאלכס כהן בחוץ, אז שוב. רמת שרון יכולה להרשות לעצמה לעשות הרכב טיפה יותר נמוך. יאנס, זה בחוץ, ג'ונס שם, אבל בסוף הידיים הארוכות של הייטאוור. אמרת דברים קטנים. בוא נוסה, כמו שאמרת, הסיבוב, והנה, פרסלי עושה את מה שפרסלי יודעת לעשות הכי טוב. טל סער. לא. לא, זאת שחקנית שאת יודעת, אין כדור שהיא לא, אין זריקה שהיא לא אוהבת, וזה סבבה שזה נכנס, אבל פה, טל, זאת הייתה זריקה לא טובה, הכדור היה חייב להיכנס לבוא. כן, ופרסלי, תקשיבי, זה שווקר בכלל הלכה לפרסלי, זה אומר שהיא לא מספיק מכירה אותה, כי זה היה ברור שזה ייגמר במסירה, אבל יופי של מהלך, 2-3 דקות טובות שם של תיה פרסלי. שוסטר בצד השני, לבד, סוף סוף נכנס. שמי, שלשה ראשונה של רמת שרון מאז הדקה השלישית של המשחק הזה. רמת שרון לא זורקת הרבה משלוש, כן? זה לא הכלי המרכזי שלה, אבל זה כל כך חשוב להם עכשיו, כי שוב ההפרש ככה צמח לדו ספרתי. והנה הוא יורד ל7. 58-51. רסלי אלבון מול ג'ונס, אין עזרה, צריכים לבוא לעזרה עליה. אי אפשר, אי אפשר, אחד על אחד זה לא, אי אפשר. עכשיו עוד פעם, האזורית ה-1-3-1 הזאת, רמת שרון חייבת לשלוח וויק סייד. אני לא בדיוק מבינה מה אשדוד שומרת עכשיו. לא, גם היא לא כל כך מבינה, נראה שכל אחד שומרת משהו אחר, אבל שוב אני אומרת, רמת השרון שהיא עושה סלים בחמש שניות הראשונות, זה דרך ההזדמנות היחידה שלה לעשות סל, כי בסט היא לא מצליחה. והיא טוב שהיא, מה זה טוב, כשהיא מצליחה לנצל את החוסר תקשורת של אשדוד, דברים טובים קורים לרמת שרון. תקשיבי, זה לא יומן, הידיים הזריזות האלה של הייטאוור, קודם פרסלי, כדורים כבר בידיים של רמת שרון, ואיך שהם הופכים לעוד התקפה של אשדוד. חבריי של קרש על תיה. סך הכל עבירה שנייה ברבע הזה, אין עדיין זריקות. מדיסון שעכשיו תיכנס במקומה של טל סער. לא זכתה לי יותר מדי דקות ברבע הזה. שוב משאירים את בון לאחת על אחת. לא מבינה את הטקטיקה הזאת. לא, אבל מה שאני לא מבינה, מונרו, אוקיי, יש לך שתי עבירות, אבל תהיה הרבה יותר אגרסיבית. לא מונרו, ג'ונס, מונרו לא. ג'ונס, סליחה, תהיה הרבה יותר אגרסיבית באחד על אחד, ורמת השרון חייבת לשלוח עזרה. אין לג'ונס סיכוי. באחד על אחד כשבון מולה. כן, אני גם נראית די יפה, שוב נזכיר, משחק מאוד אגרסיבי, ויופי, דניאל קרש, תקשיבי, אנחנו יודעים, היא אוהבת החדירות לסל, בעיקר בשמאל, סדרה את הזמן, הלכה פנימה. אבל קרש פה, אתה יודעת, יש לה כבר 9 נקודות, יש לה את היכולת עכשיו לקלוע את העשירי, דאבל פיגר, זה כבר כמה משחקים שקרש, יודעת, במספרים כפולים, לוקחת על עצמה הרבה יותר, מבחינתי צריכה לעשות את זה הרבה הרבה יותר אפילו ממה שהיא עושה היום. ועדן פה רותח על הקווים, על הגרדיות שלו, שמבחינתו הם רכות מדי הגנתית. ושוב, זה לא ההגנה שהוא מצפה לראות מהקבוצה שלו. כן, אז קרש משלימה 10 נקודות. יש לה גם 4 אסיסטים. מצד שני גם 4 עיבודי כדור. ההפרש, 6. הייטאוור, שעכשיו אלבון. תקשיבי, מה שיפה אצל קסי בון זה איך היא מתמקמת כדי לקבל כדור. גם מה שהיא עושה אחרי זה נהדר. אני אומרת לך שהיא שחקנית ענקית, ענקית, ואת הזכרת את זה מאוד טכנית. הטכניקה זה לא רק בסוף לשים את הכדור בטבעת. הטכניקה מתחילה מלתפוס עמדה ועל הדעת להשתמש בגוף.
ועל הדעת להוציא יד ולבקש את הכדור במקום הנכון, והיא עושה את, יש לה את כל החבילה ברמה הזאת, ומעבר לזה, את יודעת, הכל מתחיל מאליסון. אליסון יודעת בדיוק למי למסור את הכדור, לפני זה לשש, שמסרה מצוין לבון. שוב, זו זריקה לא טובה של אליסון, אבל בסך הכל הסט אופנס, אשדוד משחקת טוב מאוד. עמד שרון עכשיו עם מונרו על המגרש, במקומה של ג'ונס שירדה קצת לנוח. ואנחנו נכנסים אל הדקה האחרונה של הרבע הזה. 64-56 אשדוד. שוסטר רוצה כדור, דיין יוצאת אליה אחרי השלשה הקודמת אל וטורי, ארבע לזרוק, וטורי, יש עבירה. אבל מבחינת אשדוד, עשו הגנה טובה 20 שניות, הביאו את רמת שרון למצב קצת מבולגן, שבו דווקא הגרדיות הם אלה שמנסות שם לעשות נקודות בצבע. כן, אבל את יודעת, גם שוסטר, גם וטורי, את יודעת, הן משחקות עם המון ביטחון, הן לוקחות על עצמן. לפני זה שוסטר הייתה לבד לגמרי, עשתה הטעיה מאוד יפה, יכלה לקחת דריבל ג'אמפ שאת לא עשתה את זה, חיפשה את וטורי, וטורי, את יודעת, ביטחון יש לשחקנית הזאת, היא לא מפחדת לקחת על עצמה, ואני מסתכלת, את יודעת, רמת השרון, ווקר עם 20 נקודות כבר, ג'ונס משחק מאוד פושר, רק עם 8, מונרו עם 11, רמת שרון חייבת עוד יצור של נקודות מהשחקניות שלה, חוץ מהישראליות, חוץ מקרש. וואי, וזה... אגב, זה בדיוק ההבדל בין בון למונרו. ראית עכשיו, אם זה היה בון, היא הייתה עושה end one בדבר הזה. דווקא מונרו היא הרבה יותר רכה מתחת לסל, היא לא מרגישה בנוח כשיש שם את המגע, כי עכשיו היא לקחה offensive rebound והייתה צריכה לשים את זה בפנים. כן, השופטים אומרים שצריך עוד שעון של 14 שניות ולא 11 כמו שזה נמצא עכשיו. אבל מסמנים שכן, 11 זה נשמע להם הגיוני. וווקר פשוט הלכה כדי לקחת את העבירה, ושוב, רמת שרון קצת משחקת אליהם, הם הולכים לעשות פרצופים ולדבר עם השופטים ולהגיד כן ולהגיד לא. זה המשחק, בואי, רמת שרון, אשדוד, סליחה, שומרת מאוד מאוד אגרסיבית, שולחות שם את הידיים, לפעמים זה מוביל לאיבוד כדור, ולפעמים זה מוביל לעבירה. ורמת שרון פשוט לא מודע, תשמעי, 9-17 מקו העונשין, היא הייתה עם 5-6 במחצית. כן, כן. ודווקא רמת שרון קבוצת עונשין מצוינת, את ווקרים הייתה בתחילת השנה מעל ל-90% מהעונשין, ומשאירה הרבה נקודות על הקו היום. אתה עד כמה ההפרש? 7? וההפרש בקליות העונשין הוא בדיוק 7. כלומר, כרגע, אשדוד הלכה פחות על הקו, אבל אשדוד עם 6-6, אתם רואים. רמת שרון עם 10-17. 30 שניות אחרונות, יש הבדל של 10 שניות בין השעונים, איבוד כדור. יש עדיין, יהיה 4 שניות. אשדוד אין עבירות לתת, אגב לרמת שרון יש. שוסטר יכולה הייתה לקחת שלושה, לא לוקחת. וטורי, מונרו אומרת לה בואי, נעשה איתך את הפיק אנד רול. עכשיו לשוסטר, שוב לא לוקחת שלושה, עכשיו וואו, דווקא כן. שוסטר! זה עולה שני, מה? איזה סל גדול! תת, יש תוכנית ילדים שוסטר את שוסטר. זה נחמדה אגב, אז היום יש לנו שוסטר את שוסטר גם כאן. וואו, ממש, איזה סל גדול. ואת זוכרת שדיברת על 7 הפרש ורמת השרון החטיאה 7 זריקות? אז תראי מה זה, עכשיו 4 הפרש. ורמת השרון הייתה, באמת, מספיק שהיא קולעת את 3-4 זריקות והמשחק הזה צמוד לגמרי, אז באמת, את זה משהו שרבע רביעי תרצה לתקן. אבל שמי, אני עדיין עם הסל הגדול הזה של שוסטר, וואו. אבל אז מה, הייתה לה זריקה אחת לא לקחה, ואחרי זה עוד אחת לא לקחה, וזה כבר רגיש כאילו, אבל לא, היא רק חיפשה את הזווית היותר טובה. בדיוק, ואגב, הנה תראי, רבע שלישי, אגב, כל הרבעים מאוד שקולים. פשוט הרבע הראשון היה מאוד התקפי, הרבע השני היה מאוד הגנתי מבחינת אשדוד, אבל תראי מה זה, כמה צמוד, 22-21, וכאילו, אשדוד ניצחה את הרבע הזה, אבל זה מרגיש לפחות בדקות האחרונות כאילו רמת השרון בשליטה. אשדוד עשתה כמה טעויות הגנתיות לא אופייניות לה, טיק טק פאולס כאלה, שהצליחו להחזיר את רמת שרון למשחק ולקטוע את המומנטום של אשדוד. וזה פשוט חוסר ריכוז, זה לא משהו אחר. ותשמעי, משחק, כמו שאמרתי, רבע צמוד מאוד. תראי מה זה, אשדוד עם 22 אסיסטים, זה נתון, אנחנו רק בשלושה רבעים, זה מספרים של משחק שלם. ותראי, נקודות בצבע, 30-30, אשדוד מאוד מאוד השתפרה בדבר הזה. נקודות קל מהספסל, סיבון. כן, קל סיבון. נקודות מהספסל, אשדוד, מן הסתם יש לה את טל סער, אז זה כל הנקודות שלה, אני חושבת. ובסך הכל, גם אחוזי קליעה, הכל בסוף התאזן.
אבל באמת גם לפי הסטטיסטיקה הזאת רואים כמה המשחק הזה צמוד. כן, החלשות הטובות מבחינת אשדוד זה באמת שקל סיבון התקפית לגמרי את שמונה נקודות ברבע הזה ושאשדוד עושה נכון שהיא הולכת פנימה. החלשות הקצת פחות טובות הייתי אומרת זה שהיה להם את טל סער במחצית ראשונה מדהימה ומשהו לא כל כך הסתדר ככה ברבע הזה. מבחינת רמת שרון, הרבע הזה מבחינתי קצת מזכיר מה שהיה להם ברבע הראשון, זה הרגיש ש7-8 דקות אשדוד הייתה בשליטה מלאה, היא גם הייתה אגב בפלוס 11. בשנה מסוים לדעתי, זה היה יתרון השיא, 12 אפילו, סליחה. אז 2-3 דקות, רמת שרון חזר כאן. בסופו של דבר, הכל יוכרע ב-10 הדקות האחרונות של המשחק הזה. 64-60 אשדוד, רמת השרון עם ההתקפה הראשונה. ווקר עכשיו, חיפשה ככה את הסיבוב פנימה, אבל סוגרים לה את השמאל, כמו שאמרנו. שוסטר מקבלת קרדיט, ממשיכה בחמישייה, עוברת שם את אלכס כהן. לא צריכה לקחת את זה לסל. תשמעי, לא פשוט שם בצבע, צריך להבין לאן את חודרת, שם השחקנות גבוהות ואתלטיות מאוד. שוסטר אחרי השלושה הקודמת בטוח לא צריכה לפחד להרים את הכדור לסל. שש לזרוק, אז הנה קרש, לוקחת באחריות, אמרנו שמאל, קבלי דניאל קרש מימין, איזה יופי. לא, חדירה, אנחנו יודעים שיש לשחקנית הזאת גם בימין, גם בשמאל, אבל איזה יופי, לוקחת אחריות. והגנה לא שומרת עליה נכון והיא מגיעה לקרסל. כן, ווקר כמעט חוטפת כדור, אגב דיברנו על הידיים מהירות של הייטאוור, ווקר עם הידיים הכי אתלטיות בליגה הזאת, ואלכס כהן, אלכס כהן, יואו, מרימה שלושה משום מקום. הסל הזה חשוב לאשדוד, שזה מרגיש כאילו איזה שתי דקות לא הצליחה לייצר סל, שלושה גדולה. וואו, אלכס כהן, משחק טוב שלה, היא כבר גם עם 11 נקודות. קרש עכשיו קצת מסתבכת. וואו, מנרו, הולך פנימה, שמי, לא זריקה שראינו עד עכשיו ממנרו, תוך כדי סיבוב. אבל הרבע הזה מתחיל גם הוא בסימן התקפי, מזכיר קצת מה שראינו ברבע הראשון, ג'סיקה מונרו כבר עם 13 נקודות ושבעה ריבאונד. כהן עכשיו, איכשהו מול וטורי, יופי, הייטאוור וווקר. צריכה לחסום את הכדור הזה, זה יישאר של אשדוד עם עוד 8 שניות. כן, באזורית הזאת שרמת השרון שומרת תמיד גבוהה, תמצא את עצמה על גרדית ששומרת למטה, ואשדוד צריכה לזהות את זה ולהפעיל את זה. רמת שרון נשארת עם הרכב נמוך, הרכב של גריות, גם אולי הרכב הגבוה של אשדוד, והאמת שבינתיים זה עובד להם. קיבלו החלטה לא לנסות להתאים את המשחק במצ'אפים, אלא לעשות ככה איזה מיסמאץ' כזה. שישים ושבע, 64, קרש, מונרו, נעשה שם את החסימה לווקר, שקצת מתעקשת עכשיו, אבל בסוף מוציאה כדור החוצה. קרש, שבע לזרוק, עמד שרון תקועה, זה לא יהיה שעון חדש, יש 3 שניות, שוסטר עכשיו רואה את השעון. וואו, בשנייה אחת זה היה נראה כאילו הכדור הזה הולך פנימה, אבל לא. הגנה טובה של אשדוד, וזה הלחם והחימה של אשדוד. לעשות את הפוזיישנים האלה, לעשות את ההגנה. בואו נראה אותן עכשיו גם מסתדרות מול האזורית של רמת שרון. תראה, קשה להגיד משהו על ביביאנס, כי אלה בדיוק השלשות שהיא גם מרימה ונכנסות ב-50%. מצד שני, זה, וואה, זה לא, הרבה כדורסל זה לא היה, וגם זאת לא הייתה ההחלטה הכי נכונה. ווקר, יש לה יכולת ליפול, לקפוץ, ליפול, לקפוץ. לווקר. וואו. קוראים לזה יכולת אתלטית, מורן, משהו שלא אני ואת כן אבין. לא, זה יותר מזה, כן, לא, זה בטוח, אני לא אבין. אתה יודע, יש גם את העניין של הסף של החומצת חלב, של כמה דברים שאת יכולה לעשות. לא, זה הניטור השני הזה. בשנייה, כן, בשנייה נתונה. יש הרבה שחקניות, בכלל, שחקנים שיכולים לקפוץ גבוה את הראשונה, אבל את השנייה אחרי זה לא מצליחים להתרומם, היא לא סובלת מהדבר הזה. שדוד הולך פנימה, צעדים נראה לי. נראה לי צעדים של בון. רמת שרון, אחת פעמים הראשונות שראיתי שבאמת מביאה שם עזרה. שוב, זה האזורית מן הסתם, אז זה יותר קל להם לעצור את בון באזורית הזו. אשדוד עם 3 נקודות עד עכשיו בלבד ברבע הזה, אותה שלושה גדולה של אלכס כהן. ג'ונס שמחכה לתנועה של ווקר, עושים את הבול פיק. עכשיו שוסטר, תראו את ביביאנס שיוצאת אליה גבוה בזכות השלשות הקודמות. שוב סוף שעון, 3 לזרוק, ווקר, זה בחוץ. כן, אמרנו שלרמת שרון הרבה יותר קשה בסט אופנס.
קשה לה לייצר הרבה יותר, ובהתקפות האחרונות לפחות היא לא מצליחה לייצר סלים קלים. בון, לא שחקנים שזרוק משלוש, ויודעים את זה בקבוצה. גם אשדוד עכשיו בסוף שעון, שלוש לזרוק, אלכס. עבודה יפה שם של קר שסוגרת לריבאונד, לוקחת כדור. רציתי להגיד גם הוציאה אסיסט, אבל זה בינתיים לא יהיה. מדניאל קאש, בוא נדבר, הזכרת קודם את ההתקפה. 12 נקודות, שחקה 29 וחצי דקות עד עכשיו. מנהלת משחק טוב, כושר טוב מול אשדוד. בואי, טיה פרסלי שמרה עליה חלק, הייטאוור שומרת שם. לא שחקניות שאינים לשחק מולם. ואני אומרת לך, היא עושה עוד המון המון דברים שלא רואים בסטטיסטיקה, כמו לשים גוף, כמו לסגור לריבאונד. הנה, עוברת, תראי איזה דבר. וגם איך היא ניירה שם את ויביאנס? אז היא, אני אומרת לך, א', באמת משהו טוב קורה לה בחצי השני של העונה. ומבחינתי, אגב, זאת הדניאל קאר שאנחנו צריכים לראות כל הזמן. זה לא שאת יודעת, יש לה את היכולת, יש לה את הכישרון. צריכה להאמין שככה היא צריכה לשחק כל הזמן, באמת פנטסטית היום. פרסלי מקבלת כדור לשלוש, כמעט נכנס, מפוסקלת. ועכשיו, שימי לב, רמת השרון שהרבה זמן ראתה את הגב של אשדוד, יכולה לעלות ליתרון. שוסטר! בחוץ, כדור חוזר של... מאבק שם, זה יהיה כדור של אשדוד, כי רמת שרון התחילה את הרבע. אבל גם עכשיו, שוסטר הייתה לבד לגמרי, לא היה חסר הרבה כדי שהכדור הזה יהיה בפנים. משהו מאוד מבולבל בהגנה של אשדוד. כאילו יורדים להגנה, לא יורדים לשחקניות הנכונות. והנה עכשיו אדן מחזיר את שער, שאלה איזה שער אנחנו נקבל, שער של הרבע הראשון או שער של הרבע השלישי. אליאס, עם הזריקה הזו, גם זה לא נכנס. תקשיבי, כל הכדורים שנכנסו קודם, וזה זריקות טובות שלה. כן. פשוט לא נכנסות עכשיו. דן רוצה אולי התקפה קצת יותר מסודרת, יופי של בקדור, צעדים, צעדים, צעדים עכשיו. יש שם תנועה, גם הבקדור עצמו של ווקר היה יפה, גם המסירה, אבל אתה יודע, צריך גם את הגרוש ללירה, עזרה טובה שם, כן, הייטאוור. הנה, זאת חטיפה שלא ירשמו להייטאוור, והיא חטיפה של הייטאוור. אנחנו עדיין על נקודה הפרש אשדוד. סער. ויביאנס, רסלי, שוב שר, ארבע לזרוק, שוב אשדוד מגיעה לסוף שעון, שתי שניות, צועקים לאלכס, תראי, הזריקה הזו בזמן, וואו! וואו, גם כמו השלושה הקודמת, גם עכשיו אלכס כהן, איזה סל חשוב. היא מחזיקה את אשדוד ככה עם ראש מעל המים. תראי מה זה, 13 ברבע הזה. רסלי עכשיו צמודה מאוד לקרש, ג'ונס מקבל את כדור, זה בחוץ. בזמן שהיא לא זרקה כדור לסל, אולי גם טיפה איתו רב, ובלי קשר, משחק הרבה פחות טוב של אנדיה ג'ונס היום מהקודמים שלה. יופי של כדור, וג'ונס עכשיו עושה את העבירה, אלכס כהן. ממש, ממש, אלכס כהן באמת עם רבע פשוט פנטסטי בכלל, משחק מצוין שלה. שלוקחת את אשדוד על הכתפיים. שוב אמרנו, באזורית הזאת, בסוף הגבוהה תהיה שם בוויקסייד על גרדית. וג'ונס, את יודעת, זה פשוט שערוריה. כאילו, משחקנית אמריקאית, את יודעת, זרה שאמורה לחזק קבוצה, לעשות כזאת טעות ולעשות עבירה כל כך רכה בשלב כל כך קריטי של המשחק, זה פשוט לא מקובל. כן, אבל מצד שני, את יודעת, יש משחקים טובים, טובים פחות, התלהבנו ממנה במפגש הקודם, היום זה אין ספק שזה לא משחק טוב שלה. אז אל תהיי טובה בהתקפה, תהיי טובה בהגנה. לא משחק טוב שלה, נקודה. אוקיי. את הגנה זה לא קשור ליכולת. שתי שניות, תראי את ווקר, תראי את ווקר, והשעון נעצר על 0.1, אדם תופס כאן את הראש. וואו, איזה סטייל. אני מזכיר להם ששומרים 24 שניות ולא 23.9. היא לא מזיעה אפילו, היא נראית כאילו, את יודעת, אפילו יוצאת משיעור פילאטיס, ככה היא נראית, איזה אתלטית, איזה שחקנית. אנשים יוצאים הרבה יותר מזיעים משיעור פילאטיס ממנו. כן, בסדר. ויביאנס. חלילה בלי להעליב, את יודעת. ביניים לדעתי יתנו, וזה אומר שקרש חוטף את הכדור, זה אומר שזה חוזר לרמת שרון. אלסי בון חוזרת למגרש עכשיו, הפסיקה לקבל כמה דקות של מנוחה. בצד השני שוסטר יורדת לספסל ומקבל את הסטנדינג אוביישן שלה מהקהל, ובצדק. שתי הקבוצות
נכנסות עכשיו לשלוש וחצי הדקות האחרונות של המשחק הזה. ווקר, ביביאנס רודפת אחריה. קרש, מונרו רוצה לעשות שם את החסימה. שוב, מגיעים לסוף שעון, זה קורה הרבה בשתי הקבוצות. צעדים, צעדים. כן, וקרש קיבלה הפעם את אליסון הייטאוור, שזה הרבה יותר קשה כבר לחדור מולה. ופה קרש לא היה לה למי למסור, מרימה את הרגל ציר צעדים. בואו נשמור על השורה, שלוש הפרש, 71-68. הייטאוור, סער רוצה כדור. נחשים מה? שוב מגיעים לסוף שעון. יש פה התקפות של לפחות 20 שניות. וואו, וואו, וואו. גם ביביאנס עצמה לא מאמינה שהכדור הזה מתגלגל ונכנס פנימה, אבל אבל זה עובד. אנחנו שוב בחמש. ווקר, יופי של מסירה למונרו. ראית שהיא מחפשת אותה. וזה גם עדות לזה שהן משחקות כבר שלושה, ארבעה חודשים ביחד. ונזכיר, מונרו הייתה פצועה, אבל לפני כן כמובן פתחה את העונה עם רמת שרון. שמי, היה פה מהלך גדול של ווקר. לא סתם זה היה פיק אנד רול. מסירה גדולה של ווקר, וגם זה לא היה רחוק מלהיכנס. ועכשיו טעות ענקית של מונרו דווקא מול ווקר. עשרה כדור שהייטאוור הייתה הראשונה לאירוב ולקחת אותו. אין שריקה לעבירת תוקפת, אומרים ככה אין כלום, ויש שתיים נוספות של בון. 20 נקודות קלסי בון, 5 הפרש אשדוד. ווקר, תחת הזריקה, בחוץ. מי זה, אומנם יש עוד זמן, שתי דקות, אבל זו הייתה התקפה חשובה לרמת שרון. מאוד, מאוד, בגלל שזה עכשיו אם אשדוד קולעת, שהיא לא קולעת אז אני חוזרת, אני לא אגיד כלום, אבל עכשיו רמת השרון צריכה סל. השעון כבר, את יודעת, תראי, זאת רבע, זה רבע. תראי מי תיקח אחריות, וואו. אבל תסתכלי, זה רבע ששתי הקבוצות עשו עבירה אחת בסך הכל. עכשיו העבירה הראשונה של אשדוד נשרקה. רמת השרון ביצעה רק עבירה אחת כל הרבע הזה. זאת אומרת שגם שתי הקבוצות ממש קרוקות מאובר דה לימט. וזה דקה 42, ודניאל קאר שבלי לחץ, כן? אבל חייבת לשים את השתיים האלה בפנים בשביל להשאיר את המשחק הזה כמה שיותר צמוד. לא, בלי לחץ, תומר. בלי לחץ, אני רוצה, בלי לחץ. חשב קצת הכדור הזה, אבל בסופו של דבר התגלגל פנימה. משחק גדול, קרש, כבר עם 15 נקודות, אופציה ל-16. שמי, אבל זה לא רק הנקודות, דיברנו על הבעלת הכדור, דיברנו על הלחץ שהיא צריכה להתמודד איתו, ומבחינתי היא לוקחת אחריות. ממש. ברגעים הלחוצים, וזה הכי משמעותי. לגמרי. שוב שלוש הפרש. אשדוד עכשיו, רסלי, אלכס כהן. טעות גדולה בהגנה שם של רמת השרון שנתנה לאלכס לכת כל כך בקלות לסל. שמי, בון לוקחת כל כך הרבה תשומת לב, את מונרו נשארת איתה, ובאמת אלכס כהן מצאת עצמה בהייפוסטל גארדית. מורידה כדור, הולכת פנימה, ואלכס כהן רבע פשוט פנטסטי. גם היא, אגב, בצד השני, לוקחת הרבה אחריות, לוקחת על עצמה את המשחק. גם עומדת בלאפטרי, גם היא, 16 נקודות כבר, אופציה ל-17. משחק גם גדול שלה. כהן מדייקת עכשיו ב-2-2, שוב מחזירה את אשדוד לחופון מבטחים של 5 הפרש, 77-72. דקה 28 לסיום, פסק זמן של רמת שרון, שעכשיו גם תוכל להכניס את הכדור ככה התקפית, אבל תצטרך לעשות את זה עם 14 שניות על השעון. נראה אם גלי ילך על זה, עוד לפני כן חלק מהמהלכים של אלכס כהן ברבע הזה. מצוינת, פנימה, בחוץ. הנה, זה אחד הסלים, היכולת אישית באמת פנטסטית של השחקנית הזאת, ועוד אחת עם יכולת אישית פנטסטית, זה היה סל סופר חשוב, וזאת המסירה, החצי בנפילה, שכל כך התלהבתי ממנה. פה מונרו גם הייתה בתוך העיגול, גם היה שם סוג של פלופ. בון שמה שתיים קלות, ותראי, דקה וחצי, 5 הפרש, כדור של רמת שרון. רמת שרון צריכה לייצר כאן סל. מה שנקרא, אם קודם זאת הייתה התקפה חשובה. אז עכשיו זה חשובה חשובה מאוד. אני מניחה ש... ווקר תהיה מעורבת בהתקפה הזאת בדרך כזאת או אחרת.
אבל אמרנו עוד פעם, גם רמת השרון, גם אשדוד, יש עבירות לתת. אשדוד לא תרצה לתת פה סל קל, תעשה עבירה בשביל שלא יהיה סל. קרש, אין שריקה הפעם לעבירה, זה רק כדור חוץ, אבל זה נשאר של רמת השרון, 9 שניות על שעון ההתקפה. עדן מכניס את מדיסון שק כדי שתרדוף ככה אחרי דניאל קרש עכשיו, אפילו על חשבון הידית ההתקפית של אלכס. וטורי. הנה שוב קרש, עכשיו יש לה את מונרו, חוסר הבנה ביניהם. וזה יכול להיות אולי המהלך שסוגר את המשחק הזה. וחבל, וחבל, בגלל שהיה פה את הפיק אנד רול, מונרו התגלגלה פנימה, אבל הזווית מסירה של קרש לא הייתה טובה. מהאמצע למסור לאותיות זה קשה מאוד. הייתה צריכה אולי לקחת בק דריבל, לשפר מצב זווית מסירה. והנה פה, אם לפני זה רמת שרון הייתה צריכה סל, עכשיו היא חייבת עצירה בשביל להשאיר את המשחק הזה חי. כן, צריך להגיד אגב שזה שאין עבירות, אומר שגם יהיה קשה לעצור של משחק בזריקות עונשין. צריך לנסות לעצור אותו בלי פאול. ביביאן, איזה סל! טורי, ביביאן, ממש מני, 22 נקודות. עכשיו זה כבר 7, דקה אחרונה. אבל תראי מה זה פיור שוטר, אתה היה לה שם איזה כמה דקות שכל זריקה שהיא לקחה לא נכנסה לה, אבל קלעית היא קלעית. והיא זורקת, אתה יודע, קלעיות יש להם זיכרון קצר, היא לא זוכרת בכלל שהיא פספסה את הזריקות האלה, איזה סל, באמת, היא כשהיא זורקת זריקה טובה, הכדור באמת הוא לא נוגע אפילו בטבעת, ועכשיו זה כבר 7 הפרש, ועוד פעם, יש עבירות לתת, ואני מניחה שעדיין ידבר על זה, הוא רוצה שיתי, הוא רוצה לעשות העבירות, הוא לא רוצה לתת לרמת השרון לקלוע סלים, אין בעיה לתת עבירה, כמובן עבירה לא בזריקה, עבירה שתשלח את רמת השרון לכדור מהצד, לנסות לנגוס בשעון כמה שיותר. כן, פסק זמן אחרון של רמת השרון, כמו שאתם רואים, אין לקבוצה של אוהד גל יותר פסקי זמן. אשדוד, אם תרצה ותצטרך, יש לה את השניים. למעשה, עדיין לא לקח אף אחד מתחילת המחצית, אבל כשנכנסים לשתי הדקות האחרונות, בכל מקרה יש מקסימום שניים. האם אשדוד בדרך לניצחון 9 מתוך 10 המשחקים האחרונים שלה? כרגע זה נראה לא רע מבחינתה, אבל יש עוד דקה שלמה לשחק. יש מולה קבוצה התקפית מאוד מוכשרת. בוא נראה מה רמת השרון עושה. צריכות נקודות, אתם לא יכולות לבזבז יותר מדי זמן. שוסטר חוזרת למגרש. חייבות ללכת לסל, חייבות ללכת לסל. מנרו רצתה כדור, לא מגיע. קרש עכשיו. אף אחד לא בא, אז היא לוקחת את הזריקה הזו. אמרנו, לוקחת אחריות, ובסוף זה הופך להסיס למונרו, זאת לא הייתה הכוונה. אבל מה שחשוב מבחינת רמת שרון, שיש סל. עכשיו אין להם עבירות לתת, זה אומר שאשדוד צריכה לשחק לאט. אוקיי, הם עושות את העבירות, הם צריכות עדיין לעשות עוד אחת. לא, בדיוק, הם צריכות לעשות עוד אחת ועוד אחת אחרי זה, זאת אומרת שתי עבירות, עכשיו הם במינוס 5-40 שניות לסיום, זאת רק עבירה שלישית קבוצתית של רמת שרון. מן הסתם, היא לא יכולה לתת לאשדוד לשחק את כל השעון הזה. כן, לא, עכשיו הם צריכות את העבירות לעשות מאוד מהר. מהר. כן, הייטאוור כהן, לא עושות את העבירה כרגע. יש שם חטיפה, דעתי נקייה של קרש, אבל דרכה שם על הקו. אגב, לא הייתה עבירה, הייתה חטיפה נקייה, אבל בעצם אשדוד מקבלת את הכדור עוד פעם בגלל הדריכת רגל של קרש על הקו, וזה, את יודעת, שוב, לא הצליחה לעשות, לא ביצעה גם עבירה, ככה שעדת, רמת השרון עכשיו פחות או יותר באותה סיטואציה כמו שהייתה לפני 20 שניות, אבל במינוס 20 שניות, זאת אומרת, עדיין מינוס 5, עדיין אם יש לה עבירות לתת, וזה 28 שניות לסיום. אשדוד לא צריכה לעשות, אשדוד צריכה להיות מאוד חכמה, להחזיק את הכדור. התקפה אחת. נכון, אני אגיד רק עוד משהו, אני לא בטוחה שהוא יהיה, לא, הוא לא יהיה כנראה משמעותי כי... לא, הוא לא יהיה משמעותי בכלל, ההפרש לא יהיה משמעותי, כי מה שקורה זה שאם אשדוד מנצחת, היא בעצם סיימה את העונה הרגילה, ויהיו לה שני ניצחונות יותר מרמת שרון, לרמת שרון יש עוד משחק אחד, אבל המשחק הזה כבר לא יוכל לעלות אותה לאשדוד, ההפרש הקודם היה 10, ובסיבוב השלישי זה בלב הכי, לפחות לקבוצה אחת יהיה ניצחון אחד יותר, ועדיין ההפרש לא יהיה, כי יש להם בעצם 3 משחקים, אחת נגד השנייה, ולכן ההפרש היום בעצם חסר משמעות. כל הסיפור הוא, לנצח או לא לנצח?
שש שניות על שעון ההתקפה. סביר להניח ש... טוב, בדרך כלל רמת שרון צריכה עבירה בשלב הזה. הייתי אומרת דווקא לנסות קודם כל ללכת אולי להגנה טובה. לא, קודם כל חטיפה, ברור. כן, חטיפה והגנה, כי אחרי זה גם יהיה 14 שניות אם נוסעות עבירה. הנה, בבקשה. עכשיו השעון גם לא רץ, לא אמור לרוץ לפחות. רץ לדעתי באיזה שנייה. זה הדבר הכי טוב שרמת השרון יכלה לקבל. כדור שלה בלי שהשעון ירוץ. לא גמור, 5 הפרש, 27 שניות, לא גמור. אין פסקי זמן לתת, ולכן אוהד גל גם לא יכול לקחת פסק זמן כדי מה שנקרא לקרב את הקבוצה שלו. יש רק לאדן עוד אחד, אבל לרמת שרון אין. כן, ועכשיו במזכירות שואלים, האם באמת הייתה נגיעה? אם לא הייתה נגיעה, השעון לא יכול לרוץ והוא צריך היה לייצר על 28 שניות, אז עכשיו יעלו אותו שנייה אחת צפונה. זהו. 28 שניות כאמור, אשדוד עם מלנת אלפים עבירות לתת. אם ככה הן רוצות למנוע זה, שוב, צריכות להיזהר להיות אותם על מישהי שזורקת, אבל כרגע עשו עבירה אחת בלבד ברבע הזה. קרש, שוסטר בא לעזור לה להוביל כדור. רמת שרון צריכה נקודות מהר. שוסטר. הנה עבירה ראשונה של פרסלי, שם תפסה את מונרו בדרך אל הסל רחוק מהכדור. רביעית של טיה. בסדר, עבירה שנייה בסך הכל של אשדוד. כן. שם מבחינתה, מה שנקרא, לא צריכה אפילו את הכדור שוב אצלה. לא? רמת שרון צריכה ללכת על איזה קאץ' אנד שוט, כדי, קצת, אולי להרוויח עבירה על קלעית. תראה את המשחק הזה יברח להם. אין להם זמן. אין להם זמן. ג'ונס עכשיו כמעט מאבדת כדור קרש. ג'ונס עם הזריקה הזו, אבל זה פשוט לא המשחק שלה, והסיפור גמור. ספסל כאן של אשדוד שמח. אשדוד מנצחת 79-74, ניצחון שיעי בעשרה משחקים של אשדוד. ניצחון חמישי רצוף. אמרנו לפני תחילת המשחק הזה, הקבוצה בכושר הכי טוב של הליגה, נראית הכי טוב של הליגה, התחילה לא טוב את המשחק הזה, הייתה כבר במינוס 12, נתנה פור של 7 דקות למשחק, אבל אחרי זה נכנסה אליו כמו גדולה, קודם בהתקפה אגב הפעם, אחר כך בהגנה, ובסופו של דבר מה שחשוב זה ה-W 79-74. כן, ניצחון מאוד משכנע של אשדוד אגב, יכול להיות שאנשים אולי מאשדוד יגידו מה, היו לנו משחקים הרבה יותר טובים, יכול להיות אגב, אבל מאוד מאוד משכנע, כי אחרי ההתחלה באמת לא טובה, רבע ראשון לא טוב, שהיה נראה שהכל הפוך, אשדוד חוזרת למשחק, ולא רק זה, משחק גדול של ויביאנס, משחק גדול של אלכס כהן, משחק גדול של אליסון הייטאוור, שעשתה המון דברים על המגרש. בון הייתה מצוינת בדקות שהיא הייתה הרבה יותר מעורבת. זאת אומרת שמשהו מאוד עגול ושלם באשדוד נראה טוב, ולא סתם זה הניצחון התשיעי מתוך 10 משחקים אחרונים. ושוב, דיברנו על במיוחד בשלב הזה של העונה, על המבחני בגרות האלה שיש. אז אשדוד עברה היום וחד מבחן בגרות בזה שהיא מנצחת פה ברמת השרון, אחרי תחילת המשחק לא טובה שהייתה לה. אז זה באמת שפו לאשדוד שממשיכה קדימה בדיוק למקום שהיא רוצה להגיע בשלב הזה של העונה אגב. ורמת השרון, את יודעת, בעיניי יכולה להיות מוכזבת. שוב, יש שם עניינים, קרלטון לא פה, שהיא סופר מרכזית ברמת השרון. ג'ונס לא נראה טוב, זה קשה לנצח את אשדוד כשאחת הזרות שלך לא משחקת טוב, אבל את יודעת, זה מה יש. רמת שרון מרוויחה משחק כרגיל טוב של ווקר, מרוויחה את קאר שהיא מצוינת, אבל זה לא מספיק טוב נגד אשדוד. ורמת השרון, אתה תצטרך לעבוד מאוד מאוד קשה בשביל להיות...